שלום לכולם, כאן גיימסמאי, ואני רוצה להודיע שזה הסרטון סלנדרמן פרק 2 חלק ב', ויש עוד הודעה שמחה. מישהו חדש הצטרף לערוץ שלנו, ילד בשם יונתן אביליה. תגיד שלום. שלום. טוב, אז בוא נתחיל. אנחנו מקליטים סרטון של סלנדר בפעם השלישית, אבל הפעם זה פרק מקסים, כי הוא גם עושה פתיחות עם כאלה בשידור חי, אז קצת נתבן us. בקיצור, העפנו אותו מהערוץ. אולי הוא כאילו עדיין אנחנו שוקלים להחזיר אותו אולי. רק שלא יקלל. כן. טוב, אז כמו שאתם זוכרים, לוגים! חכו. מחשב צנוע מאוד. למה אבא שלי תפס את המחשב הגדול ואני לא רוצה שהוא יהיה שם. נגיד, יובה, למה אתה במחשב? למה אתה משחק עם בחור בחליפה? אפשר שנייה להגיד משהו? כן. קודם שעליתי אליך לחדר, אבא שלך בכלל יושב שם על הספה, זה היה בחדר מחשב, לא יודע מה הוא מסתכל שם. כאילו, הוא תעסק עם איזה עיתון בשביל המחשב פנים. עכשיו אתה אומר לי, לא נורא. אוקיי. ספרינטינג. וואלה. בפרק הקודם אנחנו הלכנו לשירותים. אתה זוכר? בפרק קודם לא הייתי פה, אבל ראיתי אותם לא, בבית, אז כן. כי אני די זוכר. עצרנו בשירותים. הייתם בשירותים לא, זה העץ. אתה מזהה? כי העץ שם. הנה הענפים. העץ הזה מאחורי יש פותק. אני ממש מתנצל אם יש לאגים בסרטון. אבל כן, משהו מאוד חשוב. אם הסלנדר לא יכול למצוא אתכם עד שאתם לא לקחתם את הפתק הראשון, ככה שאתם יכולים להסתובב שעות ולראות אותו, אל תתפלו אם לא תראו אותו אם עדיין לא לקחתם את הפתק. אז קודם תמצאו אותו ואחר כך הוא ידוף אתכם. לא, זה דווקא אמרתי את זה אתמול, אבל בסוף טעיתי. אם אתה מסתובב יותר מאיזה 10 דקות אז הוא חי. סליחה שהייתי אתכם, פשוט אני לא משחק במשחק הזה. שיחקת בו פעם אחת לבד בחור. פעם אחת אצלך, אני יובל ואוהד החבר שלנו. כן, איזה לא. אז היינו בלילה, אז סגרנו את הדלת ואת החלונות, קיבינו את האור. פשוט שיחקנו סלנדר והם פתחו את הדלת, ואני לא שמתי לב, הם נכנסו מתחת ופשוט הפחידו אותי. איזה סתומים היינו. בעתיד אני חושב שאני באמת אוהד את התוכנת צילום הזאת שעכשיו אני משתמש בה. היא באמת לי טובה. היא תוכנה טובה שאני מצאתי ליובל, ואני טוב במחשבים. כן. אם אתם צריכים למצוא גם משהו שאני גם רוצים לפתוח ערוץ, אם אתם רוצים להתייעץ באיזשהו לשלוח לנו תגובות ולכל מיני שאלות, אנחנו נעזור לכם בשמחה. כן. ואל תשתמשו באיזיוויד. כן, זו תוכנה מאפנה. כאילו היא סבבה לחובבנים. ולסרטונים קלים, למשל משחקים לא נראה לי סוחבת. לא, היא סוחבת וחצי. כיסא. מצב קשה. פתק. פולו. פדופילים! עוד לא עוקב אחריי בפייסבוק. לכן הדברים קשים. עכשיו ממני, אם לקחתם כבר יותר מ5 פתקים, דבר ראשון, אל תיכנסו לשירותים, קחו משם את הפתק. כי הוא יתקע אתכם שם. כי אחר כך הוא פשוט יתקע אתכם בשירותים. ולא אומר שזה נשמע. הוא פשוט, תראו אותך בצד, הוא פשוט יחכה לכם בכניסה. כן. דבר ראשון, תקחו את הפתק מהשירותים או מהעץ, אל תיקחו את הפתק מהשירותים אחרי 5 פתקים. שמעתי שיש שיטה שהוא לא יראה אותך, אני חושב שזה עובד ככה. פאק יו, תישאר ביער. מצידי שהחביות יתפוצצו לך. לאגים! בוא נעצור כאן ונתכנן איך להביס אותו, אם זה אפשרי. אני שונא את הפלאפון שלי. אייפון 3. אנחנו רוצים גם לדעת אם אנחנו עושים סרטונים טובים. זה כאילו חשוב לנו שילדים עונים. וגם אם אתם רוצים את האחרון שלך לנו עצות משחקים, למשל שאתם רוצים שנעלה להם סרטונים, למשל יש לנו, אנחנו יכולים לעלות סרטונים על מיינקראפט, עם פורטרס, טרריה, מי שמכיר. כן, טרריה מולטי. טרריה זה משחק די ישן, שכאילו לא הרבה מכירים אותו.
פדופיל. מי שמגיע את אליי למשל יכול לבקש אנחנו נעלה סרטונים בכיף. what the fuck. הרעש ששמעתם עכשיו זה הרעש. היא מלא! לא, מה זה היה? עשינו! לא, אל תיגע בו. יו סתם. לא! רק וואי. כמה פעמים. תן! איזה טכנופוב. why god damn it. deal לא! פתחנו אותו. אין שירותים קיבלתי. איזה שטות. סליחה אם זה קצת בלאגים, יש לי מחשב מאוד גרוע. ואם אתם רואים, אל תתייחסו לוורד אוף וורקראפט שיש ליד הסימניה של הסלנדרמן למטה. באמת אל תייחסו לה פשוט. זה לא עובד. אם אפשר אחרי שאתם עושים סאבסקרייב ולייק, אנחנו מקווים שתעשו את זה באמת. בואו לפה! אנחנו נשמח לשמוע תגובות. למה לא? אנחנו כן. יובל, אנחנו בשידור יובל, לא לפחות. הוא התחיל. עמוס. עמוס. יודעים מה? בשביל להנעים את האווירה, בואו נשים לכם שיר יפה מאוד. לא עשיתי פוס. פוסד. צ'יפס עליך פרטי. תביא צ'יפס אחרי השידור. ואתם לא תאכלו. סטופידוז. איזה שיר אפשר? יש לי שיר טוב. בסינית? לא. ליבל יש באייפון נקראת בסינית. אני יודע. אני סיני. הנה. אתה ראית את זה? מה זה השיר הזה? שים לב לאומנות. אוי ואבוי, לגי. אוי אוי אוי. מה שאומרים מחזור שידור אשר זה קצת חופר. קרדיט למיינקראפט TF, זה ערוץ ישראלי, מי שמכיר תירשמו להם כמנוי, אנחנו מעריצים, כאילו אנחנו
אנחנו ממליצים לכם אם באמת טובים. כן. יש גם את סטארקראפט פילמס, אבל עכשיו אני חושב שהם יחזרו בזמן החופש. זה נציל פנסיה. מה קשר פנסיה? אתם הם בכיתה י"ב נראה לי עכשיו. לא נורא, אני נכי צה"ל, מה קרה? אני לא אל תדבר עליהם ככה. איזה? אני מת על הערוץ הזה. איזה? סטארקראפט פילמס, הזה של אוהד ונועם. וואלה? כן. הלאה? עמוס. גם, אני חושב שעכשיו הם חזרו לעשות אבל שידורים בטוויץ' בינתיים. נו, פרינציפ! אוקיי, נראה לי נגמר לנו עכשיו הזמן, אז אני מצטער שהיה היום פרק קצר ונחזור לכם פעם אחרת. יאללה ביי.